אתם יוצרי תוכן בסושיאל והיומן שלכם מלא, אתם בבעיה, זה חייב פתרון זריז. איזה יופי, וואו, היומן שלי מפוצץ. אם היומן שלכם מפוצץ, זה אומר כמה דברים לא טובים. אתם זולים מדי. רוב הסיכויים, אם הייתם מעלים את המחירים, רוב הסיכויים שחלק היה נחתך, אבל הייתם נשארים עם אותו הרווח. שזה מה שמעניין. דבר שני, אין לכם זמן לפתח גם את עצמכם וגם את העסק. אתם לא באמת יכולים להבין מה קורה. צריכים להספיק ולהספיק ולהספיק. כי גם שהיומן מלא, זה לא אומר שאחרי הצילומים שעשיתם או מה שזה לא יהיה הפגישות, זה לא אומר שיש לכם זמן עכשיו להתפנן. זה אומר שמפה צריך לקחת פעולות, לעצב משהו, לערוך משהו, לעלות משהו, לתזמן משהו. ככל שאתם מעמיסים על עצמכם יותר ביומן, זה אומר שאתם מעמיסים על עצמכם גם יותר בפעולות בשוטף. זה אומר שאין לכם זמן למכור, אין לכם זמן לשווק, אין לכם זמן לעצמכם, אין לכם זמן לחשוב. המוח הוא זה שמכניס לכם את כל הכסף, אתם לא מבינים את זה? אנא ממכם, אם אתם מפוצצים ביומן, תעלו מחיר, תורידו כמויות של לקוחות, תנסו לראות איך אתם מפלטרים את כמות הפעולות שיש לכם בין לבין. אם אתם לא יודעים איך עושים את כל זה וצריכים עזרה, דברו איתי באהבה. לא להמשיך באותה טרפת ולהתגאות בזה עוד.